אני רוצה רגע להראות לך את מי שהייתה אולי החובשת הראשונה שמגיעה לכאן. את יכולה להיות איתנו רגע בשידור חי בערוץ 12? כן, בואי. תראה, עדילה, נכון? מה שמך? אודליה. אודליה. אודליה היא החובשת הראשונה, ניתן לה רגע לשים גם את הווס של מדה. אודליה היא החובשת הראשונה שמגיעה לזירה, היא מקבלת בכלל קריאה לתאונת דרכים שקורית כאן, שתבין, לא מבינים בתחילה שמדובר כאן בפיגוע, אודליה. את מגיעה לזירה, ומה את רואה? אני בעצם הייתי בנסיעה שגרתית, לא קיבלתי שום קריאה או משהו כזה, וראיתי זירה של תאונת דרכים, כשיש לצד הכביש מישהו שוכב. ניגשתי להעניק לו טיפול ראשוני, ניסיתי בעצם להבין מה קורה, ביקשתי שיתקשרו למד"א להזיק כוחות, ואז רץ לעברנו פשוט אדם חמוש בסכין, רץ לעברנו כדי לפגע, אנשים צעקו מחבל מחבל, רצנו להסתתר, הוא דקר בן אדם אחד, וברח בעצם. אמרו שהוא ברח, הדקור, בחור בן 35 הגיע אליי, אמר לי, נתקרתי, אמרתי לו, אני חובשת, עצרתי לו את הדימום, הושבתי אותו, עצרתי לו את הדימום, וניסיתי להבין אם יש עוד נפגעים במקום. לאחר מספר רגעים, פשוט שט לעברנו רכב, מהכיוון השני, ופשוט פגע פה בעוד מספר רכבים. הבינו שזה המחבל, ופשוט ירו בו. ואת מתארת כאן מצב שאתם ממש תחת איום וסכנת חיים, מנסים לטפל בפצועים. איך ההרגשה באותם רגעים? אתה לא חושב באותם רגעים. אתה עובד על אוטומט. כשאתה עובד במגן דוד אדום, מתנדב במגן דוד אדום, אחות, אתה עושה את הדברים על אוטומט, ואתה לא חושב על מה שאתה עושה. אתה לוקח את הידיים שלך ועוצר לו את הדימום, כי זה הדבר שיש. אתה מוריד את הסוודר שלך ועוצר לו עם זה את הדימום, כי זה הדבר היחיד. אתה מנסה להרגיע אותו ומנסה להבין תוך כדי מה קורה בזירה, עד שכל שאר הכוחות יגיעו. אודליה, תודה רבה, וכמובן... אין מילים על התפקוד גם ברגעים האלה של הלחץ וההבנה שיש פה אנשים שזקוקים לעזרה שלך, אז תודה רבה. רופא שגם סייע, וגם חשוב להגיד שהיה פה גם רופא מבית חולים מאיר שגם סייע ועזר בטיפול בנפגעים. כן, אני חושב, דין, שאתה רואה מה זה עדות ממקור ראשון לאירוע כזה ולעובדה שבו אנשי כוחות ההצלה מגיעים לזירה של פיגוע, הם חלק מתוך האירוע הזה, הם לא רק מטפלים בנפגעים, הם גם היו מאוימים על ידי אותו מחבל, עד הרגע שבו למעשה מצליחים אנשי כוחות הביטחון לראות בו ולנטרל אותו. אני חושב שזה מתאר את המציאות כאן בצורה חדה מאוד וברורה מאוד, עם מה מתמודדים כאן האנשים בשטח, דין.